החלל, הגבול האחרון. זהו מסעם של עידן זיירמן וארז רונן. משימתם, לצפות בכל הפרקים של סטארטרק לפי סדר כרונולוגי, לדבר עליהם ולצעוד בעוז למקום בו אף אדם לא צעד מעולם. שלום, אני ארז רונן. ואני עידן זיירמן. והיום אנחנו הולכים לדבר על הפרק הכי חשוב בהיסטוריה של הטלוויזיה האמריקאית או משהו, כי הוא פרק מספר 10 בעונה השלישית של סטארטרק הסדרה המקורית. קראו לו פלטוז סטפ צ'ילדרן, והוא שודר במקור בתאריך ה-22 בנובמבר 1968, וכרגיל, כדי להכניס אתכם לעניינים, עידן יתמצת את כל מה שקרה בו בדקה אחת בלבד. עידן, האם אתה מוכן? אני לא מוכן, אבל אז... רגע, תן לי להעביר אליך כאילו בטלפתיה כזה, טליקניזס כזה, בזז. עכשיו אתה מוכן. עכשיו אני מוכן, כן, אני מוכן. יפה, אז 3, 4 קרק, ספוק ומקוי מגיעים לכוכב שהם חשבו שאין בו חיים, אבל אז מקבלים מנועות מצוקה וזה מאוד מוזר. על הכוכב הם מגלים את הפלטוניאנים, קבוצה של כ-40 שמוקים שביקרו בכדור הארץ בתקופתו של אפלטון, התרשמו ממנו מאוד, ואז היגרו לפלנטה חדשה, וקצת אחרי שהם הגיעו אליה, גילו שהם פיתחו קרחות טלקינטיים חזקים ביותר. מקוי מרפא את המנהיג שלהם, פרמן, והפלטוניאנים כל כך מתרשמים ממנו שהם רוצים שהוא יישאר איתם לנצח. מקוי לא מסכים, ולכן הם משתלטים על ספוק וקרק ומכריחים אותם לעשות דברים מגוחכים וכואבים, ואז מכוחכים עוד יותר בניסיון להכריח את מקוי לשנות את דעתו. כן, לא הזכרתי את אלכסנדר, פלטוניאני גמד שלא זכה לכוחות טלקינטיים ומשמש בתפקיד ליצן החצר. כשהעניינים של פרמן מגיעים לשיא והוא מכריח את ספוק וקרק להתנשק עם האחות צ'אפל והורה בניגוד לרצונם, אלכסנדר מנסה לרצוח את פרמן. הוא לא מצליח ופרמן כמעט הורג את אלכסנדר, אבל אז הוא מגלה שלהפתעתו שקרק, ספוק ומקוי פיצחו את סוד הכוחות הטלקינטיים, ועכשיו יש להם את הטלקינזיס הכי חזק בקרב כל הטלקינזיסים. לאחר הדגמה של כוחות הטלקינזיס העצומים של קרק, פרמן נכנע והחבורה בורחת לאנטרפרייז ועוזבת את הפלנטה, אבל לא לפני שקרק עושה בדיחה לא הולמת על גמדים. ייי, סוף טוב, הכל טוב. סוף טוב, הכל טוב. חוץ מהפרק הזה, שלא היה כל כך טוב. כן. לא נפלתי. בוא נתחיל מהפיל בחדר. כן. יש בפרק נשיקה. יש כמה יש שתי נשיקות, לא נשיקה אחת. יש שתי נשיקות, אחת מהן מבחינה נרטיבית היא די משמעותית. צ'אפל זוכה לנשק את ספוק לראשונה בסדרה המקורית, אבל היא לא רצתה שזה יהיה ככה, כי זה רק יכריחו אותם לעשות את זה. כן. והשנייה לא חשובה מבחינה נרטיבית. כן. אבל חשובה כי ב-60s לא היה מקובל להראות גברים לבנים שמנשקים נשים שחורות. נכון. וקרק מנשק את טהורה. כן. נדבר על זה הרבה עוד בפינת הטריוויה, כי יש הרבה סיפורים על זה. אבל כן, אין ספק שזה גם לב הפרק. דבר ראשון יש את הקטע של כאילו what the fuck, איך שידרתם את זה, זה היה מאוד לא נעים לצפייה וכאילו לא ראוי, לא הזדקן טוב. ודבר שני באמת גם, תראה, הבעיה כאן הייתה, זה שבאמת היה ניגוד, ואמרת אותו, מבחינה דרמטית הנשיקה היותר מעניינת הייתה הנשיקה של ספוק וצ'אפל. אבל הם דילגו עליה נורא מהר, כי הם נורא רצו להראות את הנשיקה של קירק ואוהורה, שהייתה באמת פחות מעניינת עלילתית. זאת אומרת, אף פעם לא היה יותר מדי מתח מיני בין הדמויות האלה, אז זה סתם נראה כאילו נשיקה שתוביל לבוקר מאוד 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 מביך למחרת על הגשר. זה גם מה שקרה נרטיבית בסטארטרק. כן, הם קירק די רגיל לדברים מביכים אחרי כל מיני הרפתקאות עם נשים שבמקרה עובדות איתו על הגשר. כן, אבל זה היה חשוב בגלל מה שזה אמר באותה תקופה, ונראה שגם כל הפרק כתוב בשביל הנשיקה הזאת, כי חס וחלילה לא הרשו להם לשדר נשיקה כזאת אם קרק לא נשלט מוחית על ידי חייזרים וחייב לנשק את טהורה. נכון, שזה קופ-אאוט קצת, כאילו זה פחדני. כן. אם רציתם לעשות נשיקה כזאת, אז טוב, אני כאילו אני מצפה מהם בתקופה היא לעשות דברים שזה, אבל כאילו זה, אתה יודע, זה חצי פתרון, אבל כן, עדיין מרשים תרבותית, אני לא אומר. אוקיי, אבל אם אנחנו כבר אומרים שבאמת כל הפרק נבנה רק בשביל להוביל לנשיקה הזאת, אז כדאי... לא רק בגלל זה, הוא גם הם מצאו במחסן תחפושות, תלבושות שהתאימו להם, וזה, והיה להם סאונד סטייג' מתאים, זה לא רק זה. נכון, אבל צריך להגיד שחוץ מהנשיקה הזאת, סדר גודל של 95% מהפרק, ממש מחורבן. נכון. אין בפרק שום דבר שראוי לציון לטובה. אוקיי, חיבבתי קצת את אלכסנדר, עוד שנדבר עליו, אבל אין שום דבר אחר שראוי לציון בתור משהו חיובי מהפרק, חוץ מהנשיקה בעלת המשמעות התרבותית הזאת. כן, כאילו עצבן אותי הקשר שלהם לאפלטון, כי באמת הקשר היה התחפושות הספציפיות שהם מצאו במחסן, הם לא דיברו פילוסוף, והוא אמר מלך פילוסוף בהתחלה, פרמן הזה, אבל כאילו הם לא דיברו והם בוודאי לא התנהגו לפי איזושהי פילוסופיה
האפלטונית. וזה מה שגם מציינים בפרק, אומרים להם, אתם לגמרי לא עוקבים אחרי הפילוסופיה של אפלטון, והם כזה, פיתחנו אותה. כן. זהו. כן. פשוט, עכשיו, מצד שני גם כן, הם 30 אנשים סופר שמוקים שגרו כמעט 2,500 שנה על הכוכב הזה, זה כאילו משעמם, אני מבין אותם, אבל זה לא היה טוב. פארמן באופן כללי, הדמות פארמן זה האפלטוני הראשי, המלך הפילוסוף שלהם, שגם יש כביכול מאחורי הקלעים, מנסים להתנקש אחד בשני בשביל לרשת את התואר, אבל whatever, הוא עכשיו הכי חזק, והוא לא היה דמות טובה. כן. הוא כאילו היה מאוד רע, כי הוא היה מאוד רע. והייתה את אשתו, אני מניח, פיליינה, שהיא הייתה עוד יותר רעה, והם פשוט היו רעים כדי להיות רעים וכדי להיות סדיסטים. זה כזה חזרה למן צ'יילד עם כוחות העל של העונה הראשונה. כן. נכון. כזה. נכון, בדיוק. אבל אני כן מסכים איתך לגבי אלכסנדר, זאת אומרת, עם נקודת אור אחת בפרק, אלכסנדר היה כזו, בשבילי לפחות. כן, הוא דמות מוצלחת, כי אמרתי שהוא גמד ושאין לו את הכוחות טלקינטיים ושהוא משמש כמו ליצן החצר. יש עוד קצת תוכן מאחורי זה, כלומר, הוא מדבר בפרק על מתאר מערכת יחסים מתעללת, מדבר על איך שהוא הריץ את כל הפלטוניאנים האחרים, הוא הניח שהוא מקולקל כי אין את הכוחות והוא לא גבוה כמו כולם, ורק כשקרק, ספוק ומקוי הגיעו והראו לו איך יכולים להתנהג עוד אנשים בלי כוחות טלקינטיים, הוא הבין שבעצם הם הרעים ולא הוא. נכון. זה החלק היפה של הפרק, הוא פשוט ממש קטן מתוכו, אבל no pun intended. גם צריך להגיד, כשראיתי בהתחלה את הדמות הזאת, אז אמרתי, אוי לא, הם הביאו גמד. אוקיי, נכון. אוקיי, זה הולך להיות רע. אבל קודם כל הוא גם דיבר על זה שהוא גמד, הוא אמר, אתה צוחק עליי כי אני נמוך באיזשהו שלב, כי אני גמד, וקירק אמר לו, לא, והוא דיבר על זה, ובאמת הוא היה הבין את המערכת יחסים, ופעל נגד זה, והשיג את האומץ לנסות בסוף להרוג את פארמן. בסוף הוא אפילו לא היה צריך את הכוח הזה שהוא תמיד חלם עליו, ומגניב, כאילו. אני ממש שמח שהוא יצטרף עכשיו לצוות על האנטרפרייז, וכאילו מתחיל לראות אותו עכשיו כל שבוע. כן, בהחלט, זה בטוח יקרה. כן. הזכרת מערכת יחסים עם קרק, ובאמת קרק אומר לו שבמקום שממנו אני מגיע, צורה, גודל וצבע לא חשובים, ולאף אחד אין טלקינזיס. זה כאילו פונה לאלכסנדר, בשביל להגיד לו שיש חברות סובלניות ופחות מחורבנות מהחברה של הפלטוניאנים, אבל זה גם קצת פונה אלינו. זה הכנה לקראת זה שהולכים להראות לנו את הנשיקה בעוד 20 דקות, אז זה היה חביב. הכל מתקשר. אבל חוץ מזה, כן, זה פרק של 50 דקות שמתוכו 30 דקות ספוק וקרק עושים דברים מביכים. קרינג', שוב. אני כן גם כתבתי את זה כנקודה, כאילו הסדיזם הספציפי של פארמן, העינויים שהוא עשה, שזה היה רוב הפרק. באמת רוב הפרק זה לראות אותם משתתים, את קירק וספוק. וזה מוזר, כי זה היה נורא ילדותי ונורא קרינג'י, אבל זה גם קצת עשה את זה יעיל. זאת אומרת, גם כן האמנתי שהם מאוד מתענים שם. שספוק רוכב על קירק וקירק נוהר כמו סוס. כן, זה מביך, אין מה לעשות. אז לא יודע, אולי בסוף פארמן היה דווקא בסדר? יעיל? לא. אוקיי, צודק. לא קונה את זה. עוד דברים? יש לך עוד דברים להגיד? יש שני דברים שאני רוצה להגיד, נראה לי לפני שאנחנו עוברים לפינות. אתה תגיד אם אנחנו עוברים לפינות, כי אתה נכנס לפרק. אתה בעל הכוחות טלקינטיים הכי חזקים פה, אצלנו. כן. דבר ראשון, מה שגלית אמרה, העינוי הכי גדול שנתנו לקרק זה להכריח אותו בהתחלה לנשק את חברת הצוות שלו ואז לענות אותה, אז לפני שהוא מגיע לשלב העינויים אז כל הסיפור הזה נעצר, אבל תכלס, במקום לעשות כל הטרחה של להביא לשם את אוהורה וצ'אפל, אז היו יכולים להשפיל הרבה יותר את קרק על ידי להכריח אותו לנשק את ספוק. האם זה היה משפיל אותו? אולי הוא דווקא היה אומר, אוקיי, must be Monday או משהו. ברור שלפי הפרשנות שלנו זה מה שהם באמת רוצים כל הזמן הזה, אבל בבחינת איך שהדמות הזאת היא מוצגת לנו, אז זה לכאורה מה שיכול להשפיל אותו יותר, אבל בכל זאת יש גבול למה שאפשר לראות בטלוויזיה ב-60s. כן, וכולנו יודעים שביוון העתיקה, הם לא היה הומוסקסואל, כן, לא, כן היה דווקא. כן, בהחלט. כן. והדבר השני, במהלך הפרק, מקוי מגלה איך לתת לאנשים כוחות טלקינטיים. כן, בקטנה. זה לא משהו שקשור ספציפית לכוכב, הוא גילה את החומר שאם מזריקים אותו לאנשים, הם מפתחים אחרי כמה שעות כוחות טלקינטיים. וגם במקרה זה חומר שאם אין לך מספיק ממנו בגוף, אתה גמד. על הדרך, זה... כן. וזהו, לא התייחסו לזה כמובן יותר לעולם ביקום של סטארטרק, וזה מדהים. הם גילו גם מסע בזמן ככה, באותה צורה, אז אתה יודע. אבל מסע בזמן הם עושים אחר כך בסטארטרק.
זה תגלית עצומה שנעלמת לגמרי. בסדר, אולי קשה מאוד להפיק את החומר הזה, לא בכוכב הזה, אבל הם לא רוצים לחזור אליו, כי זה כוכב שמאוכלס על ידי דושים, אז מעדיפים לא להתקרב. תכלס. יש לי נקודה אחרונה קטנה להגיד, זה שאני לא אוהב פרקים שנגמרים בגלל שאנחנו מרביצים יותר חזק, אז ניצחנו. אז למרות שכאן ההרבצה הייתה בטלקיניזיס, זה עדיין היה סוף מעצבן. כן, גם אחר כך שפרמן מתנצל בפניהם, אז הם אומרים לו, אוקיי, אבל אנחנו לא קונים את ההתנצלות שלך, אבל תזכור, כן, כן. שלנו יש טלקיניזיס חזק יותר. הם לא יותר טובים מהם. כאילו הם כן יותר כן. טובים מהם, אני מגזים, אבל כאילו לא, זה לא הדרך שאתם אמורים לפתור קונפליקטים. כן, זה הזכיר לי קצת את פרק המאפיונרים כן. מהעונה הקודמת. זה היה כזה דבר בערך. כן, זה לקח את האלמנטים הרעים מהפרקים הרעים, ושילב אותם לפרק רע אחד. יפה. כן, תשמע, צריך להגיד, זה פרק יותר גרוע מספוקס בריין. כן. דיברנו על זה שספוקס בריין הוא לא הפרק הכי גרוע שסרטיק ביחס למה שראינו לפניו, אבל ביחס למה לשאר הפרקים בעונה הזאת, זה פרק יותר גרוע מספוקס בריין. זה לא היה פרק טוב. אני לא נהניתי. אבל עם חשיבות היסטורית. נכון, כנראה. לפחות זה. אז יאללה, בוא נעבור ונדבר, נעבור לפינות שלנו, והפינה הראשונה היא הטריוויה, והיום בפעם הראשונה, אחרי שלל פרקים, החלטנו לרענן, ושגם אני לפעמים אגיד טריוויות, כי גם אני יודע לחפש בגוגל, לא רק איתן, אז למה לא? נתחיל בנשיקה או נתחיל בדברים שהם לא הנשיקה? נתחיל בדברים שהם לא הנשיקה נראה לי. אוקיי, אז יש לי שני דברים שהם לא הנשיקה. הראשון, באיזשהו שלב ספוק, שר שיר כזה לפרמן, וליאונרד נימוי בכבודו ובעצמו הלחין את המנגינה של השיר הזה. איזה יופי. הוא גם כתב את המילים? לא, זה כנראה איזה שיר, לא יודע, Made in Wine, זה kנראה איזה משהו קיים. והדבר השני, למרות שהפרק שודר במקור, ב-22 בנובמבר 1968, בבריטניה, הוא שודר רק בסוף 1993. כי ה-BBC טענו בזמן אמת שהוא סדיסטי מדי, והם לא מוכנים לשדר דברים כאלה. הם עשו את זה לעוד כמה פרקים בעונה השלישית, שעדיין לא הגענו אליהם, ועוד פרק אחד שכן הגענו אליו, שהוא מירי, מהעונה הראשונה, שגם הוא שודר פעם אחת, אבל אז לא שודר יותר בשידורים החוזרים עד שנות ה-90. אז יפה, אבל זה גם אגב מעניין שהבריטים לא צנזרו אותו בגלל הנשיקה, אלא בגלל הסדיזם. כן. אז כל הכבוד, בריטים הם מאוד פרוגרסיביים. כן. טרלול פרוגרסיבי כבר אז. עכשיו בוא נדבר. תקשיב, שנייה, רגע, אני בכל זאת מתערב כי בזמן שדיברת אני חיפשתי בגוגל, הוא גם כתב את השיר. די. את המילים. למה? איזה מגניב הוא. אוקיי, וואו. זה לא היה כתוב בממורי אלפא. היה כתוב שם רק את הלחן. אז כן, טוב לדעת שלאונרד נימוי הוא שחקן מחונן, אבל הוא כותב שירים פחות כן, מחונן. יש לו נפש של משורר. יאללה, נשיקה. נשיקה. אז אמרנו שזאת הייתה נשיקה בין גזעית הראשונה שתורה בטלוויזיה, ולא במפתיע במקור, המפיקים של הרשת לא ממש זרמו עם הרעיון הזה. היו להם כמה דרישות. הדרישה הראשונה זה שלא באמת תהיה נגיעה בין השפתיים של שטנר ושל ניקולס. אין סיכוי ששטנר מסכים לזה. כן, אלא שהם יעשו כאילו והמצלמה תצלם בזווית מוזרה, ואגב זה באמת זווית מוזרה, כדי שזה יהיה רק כאילו. זה דבר ראשון. ודבר שני, הם רצו גם נתיב מילוט, והם אמרו תצלמו גם גרסה שלא כוללת נשיקה. ואחרי שנראה את הגרסאות הרוחות, נחליט. וויליאם שטנר ונישל ניקולס לא אהבו את הרעיון. הם הבינו שהנשיקה הזאת צריכה לקרות, והם יזכרו משהו מהפרק הזה זה יהיה זה. אז מה שהם עשו זה, הם פשוט כשהם צילמו את הגרסה האלטרנטיבית שלא כוללת נשיקה, אז הם כל הזמן עשו פשלות בצילומים, שטנר פזל ועשו כל מיני דברים כאלה, בשביל שלא יהיה אף סצנה שיהיה אפשר להשתמש בה, ואז לא היה באמת אפשרות לא להשתמש בה. אז השתמשו בה. כי זה מה שעשו. איזה חמוד היה וויליאם שטנר פעם. כן. וגם נישל ניקולס, אגב, היא קראתי כשהיא מספרת על זה, זה נשמע כאילו היא זוכרת את זה כחוויה נחמדה וכיפית, שזה חמוד. היא טוענת שהם בהחלט התנשקו ונגעו בשפתיים, והכל היה טוב ויפה. והדבר האחרון, באיזה חמוד היה וויליאם שטנר פעם, טוב, אולי בעצם הוא לא היה חמוד אף פעם. במקור, הנשיקה הזאת הייתה צריכה להיות בין ספוק לבין אוהורה, אבל אז הוא קרא את התסריט, הטיל וטו, אמר אם מישהו מנשק אותה זה אני, והשאר היסטוריה. אך, שטנר. כן, זהו, זה הטריוויה להיום. גם בפרקים רעים יש סצנות טובות, וגם סצנות טובות יש סצנות אהובות. עידן, מה הסצנה האהובה שלך לפרק הזה? אז אני אגיד שחשבתי להיות מחויב לדחקה של הקטע שמישהו אומר את השם של הפרק. באיזשהו שלב אלכסנדר אומר כזה, אנחנו קצת חושבים על עצמנו כמו פלייטו's stepchildren, אז כאילו, זה הסצנה אהובה. אבל אז כמה דקות אחר כך, אלכסנדר רכב על קרק שמתנהג כמו סוס ועוצר פעם בכמה שניות כדי ליצול, ואני כזה, אוקיי, טוב, I give up. כן. מחויבות לדחקה או לא?
זאת הסצנה הכי טובה בפרק. אז זאת הסצנה. כן, זה היה באופציות שלי, אני לא אגיד. אני מאוד אהבתי את אחד העינויים הראשונים שפרמן עושה לקירק, זה הוא גורם לקירק לתת לעצמו סתירות, הוא מפליק לעצמו, וזה בתצוגת המשחק המרשימה של שטנר, זה באמת היה אחד הדברים, שירה בתנועה, זה פשוט, אני מאוד מקווה שיש גיף של זה אינסופי, כי אני רוצה שזה יהיה החיים שלי מעכשיו. אם אין, אני אכין לך ארז. תודה רבה. ואלה בהחלט היו סצנות אהובות ויקרות, ואם אתם רוצים להצביע מה הסצנה האהובה עליכם, או לבחור אחת חדשה, אתם יכולים לעשות את זה בקבוצת הפייסבוק שלנו, צופים בין כוכבים הקבוצה, שם עולה סקר, בו אתם יכולים לבחור את הסצנה האהובה עליכם, ייי! יפה מאוד, בואו נעבור לשאול שאלה מטופשת. אז ראינו הרבה עינויים שהאפלטונים עשו לקירק ולספוק. הסיבה אגב לעינויים האלה צריך להגיד היה בשביל שמקוי יסכים להישאר איתם על הכוכב. הם רצו שמקוי יצטרף אליהם כדי שיהיה להם רופא, אבל הם רצו שזה יהיה מבחירתו, בגלל ככה. כן, אז הסוד לגרום לו לבחור בזה הוא לענות את החברים שלו. כן, אז מה העינוי שהיה עד כדי כך נוראי, שאם אפלטונים היו עושים את זה לקירק ולספוק, אז מקוי מיד היה משתכנע להצטרף אליהם. עידן. אני חושב שיש איזו תשובה מאוד מאוד קלה. היו צריכים להקריא להם שוב ושוב את הפרק הזה. וזהו. כן, קשה. אוי וי. התשובה שלי, העינוי הכי גדול, זה אם הפלוטינאים היו מסירים מספוק את המחסום זיכרון, שגורמים לזה שהוא לא זוכר שיש לו אחות נורא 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 מעצבנת. ואז מקוי אומר, לא, היא קיימת, אני אשאר פה. כן, זהו. אוקיי. כן, סליחה. זה היה עובד. כן, אולי. אולי. בוא נדבר עוד כמה שנים עליי אם זה היה עובד או לא. הרבה שנים. טוב. אני לא חושב שיש טעם באמת לשחק את המשחק, האם הפרק נכנס לטופ 3 של אחד מאיתנו, הוא לא. הוא לא, בוא נסכם שהוא לא, ורק נחזור. בוא נקריא את הטופ 3 הנוכחי. כן, שהטופ 3 הנוכחי שלך עידן, שהוא גם נשאר כזה. במקום השלישי, The Enterprise Incident. במקום השני, Is There in Truth No Beauty. ובמקום הראשון, הפרק שראינו שבוע שעבר, The Tholian Web. הטופ 3 שלי, במקום השלישי, The Enterprise Incident. במקום השני, The Tholian Web. ובמקום הראשון, Is There in Truth No Beauty. כן, זה לא היה פרק טוב. זה לא היה פרק טוב. בשום צורה. זה לא, לך, לא, ביי, הלך. יופי, הפרק הזה הלך. בשבוע הבא, בוא נקווה שיצא לנו פרק יותר טוב. מי יודע? לא אני, אולי אתה, מי יודע? אז בשבוע הבא נדבר על Wink of an Eye, ועד אז, שיהיה לך שבוע מגניב, עידן, וגם לכם, מאזינים. שיהיה לך שבוע מגניב, ארז. תודה רבה. להתראות. ביי ביי.